Hai. תמונת נראה קצת אחרת. אני לא בחור של שינויים, אז נשארתי עם מה שיש. הלו. מה קרה? אני מגיע. אני חייבת לזוז, אנחנו נתאם פעם אחרת. וואי, אחותי את אלופה, יצלת אותי. אלופים במשימות חילוץ? הצטרפו ליחידת החילוץ העירונית, פרטים נוספים באתר העירייה ובמוקד 106. רגע, לא סיפרתי לך על התחביבים שלי. אני אוהב קייקים.